אחרי 50 שנות קריירה וכמה להיטים נצחיים, משיקה אופירה גלוסקה, אלבום בכורה. שלום אופירה. שלום וברכה. שכחת להגיד, וכל נדיר, נדיר, נדיר באיכותו. לא הספקתי, לא הספקתי. אני עכשיו טוב שעשית את זה במקומי. עשית את זה יפה, נכון? מאוד. יפה, זה ישלים. אולי נשמע קודם את חורשת האקליפטוס שלה. כבר אני רוצה להגיד, תשתוק עכשיו, תן לה לשם. נכון, בואו נשמע. אפשר לשמוע את חורשת האקליפטוס? בחי. חורשת האקליפטוס. עכשיו את עם הגבהים האלה? כן, ברוך השם. משהו. זה השיר בעצם, זה תעודת הזהות שלך, לא? נכון, איתו התחלתי. תעודה טובה? מאוד. כן, האקליפטוס, נעמי שמר, התקופה ההיא. התקופה ההיא. שכל מתגעגעים אליה. אבל היא עד היום. עד היום אני עם השיר הזה. עד היום אני עם הבן שלי. את זה יש הרבה לה כשהיית בלהקת הנחל. צוות הווי של הנחל. צוות הווי של הנחל. כן, כן. למה השיר תפס? בגלל הגובה. ממש? בגלל הגובה, כן, זה היה משהו מאוד מיוחד. זה היה משהו מאוד מיוחד, ו... כי היו הרבה שירים זה... וזה, וזה נכון, תפס. נכון, אבל הצליל, הטון הזה, תקשיב, היופי זה הזה... היום. אני מסכים איתך. עכשיו, את יכולה להסביר לי איך היה לך 360 שירים וזה אלבום ראשון? אני לא מבינה. את יודעת מה? יש בחור בשם אסף סופר, אוקיי. איש נדיר, אוקיי. שהוא חובב הזמר העברי. והוא פנה אליי, הוא רצה תקליטים ישנים, הוא אוסף. ונתתי לו את מה שיש לי, והוא אמר לי, תקשיבי, אני עושה לך ערוץ יוטיוב וויקיפדיה, לא מסודר אצלך שום דבר, אין, לא רואים כלום. והוא עשה לי את הערוץ הזה עם 400 שירים בערך, ואני אומרת, רגע, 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 אז התעוררתי כביכול. רגע, רגע, איפה אני הייתי עד היום? כן, 400 שירים הקלטתי ואין לי אלבום שלי. נכון. אז אמרתי, אוקיי, הגיע הזמן כנראה. אז עכשיו יש לך בן שאת שרה איתו, גיא. גיא שגי. שאת מופיעה איתו, גיא. אנחנו מופיעים יחד. גיא מה? שגי? שגי. אוקיי. במופע שנקרא כשאימא באה הנה. אה. ויש לי מופע... אז שיעבוד הוא קצת על הדברים ה... עובד, הוא עובד, ברוך השם. על הטכנים. הוא בכפר יונה, הוא מנהל של התרבות. יש לי מופע נוסף עם שלוש חברות שלי, עם עוד שתי חברות שלי. אז אני רוצה לעצור אותך רגע. את אמרת באיזשהו מקום שהעלימו בני 70 ומעלה. אבל תקשיבי, לא העלימו, מפני שיש יוסי אלפי הולך עם קובי אושרת, וחנה לסלו שהיא בת 67, ואת עם שולה חן ומירי אלוני. אבל לא רואים אותנו, לא רואים אותנו במרכאים, לא שומעים אותנו ברדיו כמעט. אבל בסדר, אז יבואו בגיל 60 ומעלה. לא, אנחנו נעלמים. אני אבוא עם החברות שלי. שוכחים אותנו. אבל עכשיו שהקלטתי את השיר החדש של תמי ארמוני ואילן וירצברג, ועשה רובן חיון עשה את העיבוד, אנחנו מקדמים אותו, ואני מקווה לפרוץ. על איזה שיר אנחנו מדברים עכשיו? על הדברים הקטנים. תגידי לי, תשאירי לי רגע מה זה, שתזכירי לי מה זה. הוא שיר חדש שעשינו קליפ אתמול, ואני מקווה, כן, ואני מקווה שישמיעו אותו ויראו אותו. הקהל החדש מתחבר לשירים של התקופה ההיא? או שהוא מגלה, רוצה רק את אביב גפן. לא, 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 לא. אנחנו מופיעים לפני הקהל הזה. ולמה אחד למקהל החדש? מה עם הקהל הישן? מה זה? הם מתענגים, הם מתענגים על השירים. הם מתרגשים, הם שמחים. אושר. מה יותר טוב מזה? מה, אנחנו שומעים עכשיו ברקע הזה, פשוט נפלא. אני לא שומעת כלום, אבל... את לא שומעת, אני שומעת. אבל איך נשמר לך קול כזה? זה מתנת אלוהים. מתנת אלוהים, עמי, כן. זה משהו נדיר. היה לי תקופה קשה, שהיה לי ניתוח בגרון, ושנה וחצי לא שרתי, הייתי כמו אילמת, אבל ברוך השם, זה חזר וחזר להיות בגדול. אני שמחה שאת חוזרת בגדול. תודה רבה. תודה רבה ובהצלחה ענקית. תודה רבה. ואף אחד לא העלים אותנו, אנחנו נבלוט לבד. תודה רבה. נבלוט לבד, רק שיעזרו לנו קצת להיראות. לא צריך עזרה. להיראות על המרקע, זה חשוב. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם.